זה הסרטוט של שיר. סך הכל שיר עשתה סרטוט ממש ממש לא רע. גם את השתמשת יפה בנושא של שכבות. אנחנו רואים פה ממש שהשכבה שלה, של הפתחים נמצאת בשכבה של אופן, ויש לנו שכבה של קירות שהיא גם בצבע אחר. ומה זה? זה פרניצ'ר, אז את הכנסת חלק לשכבה של הפרניצ'ר, ואנחנו רואים שהבלוקים שהשתמשת, שבעצם המשימה שלכם הייתה לייבא בלוקים, את הבאת בלוקים, והבלוקים עצמם הם לא כל כך נמצאים בשכבה הנכונה בדרך כלל, וגם אחרי אנחנו לא רואים אותם בצבע הנכון. אז בואו נראה מה יכולה להיות הבעיה. אני לוחץ על הבלוק הזה, הבלוק של המיטה, אתם רואים? אתם רואים את הבלוק של המיטה? יופי, אני לוחץ עליו, ואני מסתכל דבר ראשון למעלה בשורה של השכבות. מה כתוב לי פה? פרניצ'ר, נכון? זה אומר שהוא נמצא בשכבה נכונה, אז למה בכל זאת אני לא רואה אותו בצבע של אותה שכבה? זה ככל הנראה בגלל איך שהבלוק הזה בנוי בתוך תוכו. איך אני מגיע להגדרות של הבלוק, למצב עריכה של הבלוק, מי יכול להזכיר לי? לחצן ימני ו... רגע, ובלוק אדיטור. נכון. נכנסתי לעריכה של הבלוק. עכשיו אני אלחץ על הקווים בבלוק, ואני אלך ללשונית של ההום, ומה אני אראה פה? על איזה שכבה זה נמצא? איזושהי שכבה לא של הרהיטים, שכבה שהיא הגיעה עם הבלוק עצמו. זאת אומרת שבגלל זה הצבע שלנו לא מוכל, ולכן אני אמרתי לכם שבתוך הבלוק אנחנו נבחר תמיד את כל הקווים, ומה נעשה? אנחנו נעביר אותם לאיזה שכבה? לאיזה שכבה אנחנו נעביר את כל הקווים? בתוך הבלוק? לא. מה אני מצביע? שכבת 0, נכון. בתוך העריכה של הבלוק אנחנו נעביר את כל הקווים לשכבה 0, נעשה Close Block Editor, נעשה Save, ואתם רואים שעכשיו בגלל שהוא שכבה 0 בפנים, ובחוץ הוא שכבת פרניצ'ר, אז הוא קיבל את הצבע של אותה שכבה. בסדר? אני יכול לעשות את זה בעצם עם כל הרהיטים האחרים, אני צריך להיכנס אליהם, אני יכול פשוט ללחוץ דאבל קליק, לבחור את הרהיט, ללכת להום, להעביר אותו ל-0, לעשות Close, לעשות Save. רגע. אוקיי, ומה קרה לנו פה? למה זה לא עובד לנו? בואו נראה. שכבה 0. אוקיי, תסתכלו. עוד דבר שיכול להיות. אתם רואים את הבלוק הזה? כרגע אני לוחץ עליו, אני כבר נכנסתי למצב עריכה של הבלוק, אני לוחץ על הבלוק, והוא בעצם מראה לי שכל הקווים נבחרו. מה זה אומר לי? מה רשום לי פה? שהוא בלוק. זאת אומרת שיש לי פה מצב של בלוק בתוך בלוק. ולכן עכשיו אני כאילו צריך להיכנס למצב העריכה גם של הבלוק הזה. אבל אם כבר יש לי בלוק בתוך בלוק, אין לי טעם לעשות בלוק בתוך בלוק בתוך בלוק בתוך בלוק. אז מה אני מעדיף לעשות במקרה הזה? לקחת את הבלוק הזה ולפוצץ אותו, בדיוק. לעשות לו אקספלוד. אוקיי? ועכשיו כל הקווים שלי הם בעצם קווים. אני כבר בתוך מצב העריכה של בלוק, ואני רואה שכשאני לוחץ על קו, אז באמת... השכבה היא לא שכבה 0, אחרי אני אבחר את זה שוב, יעשה 0, יעשה Close, יעשה Save, ואתם רואים שכרגע הצבע יתעדכן כמו שצריך. בסדר? יש מישהו שלא הבין? אוקיי. אוקיי, לא חשוב. טוב, תראו, מה שאני רוצה עכשיו ללמד אתכם זה בעצם איך אנחנו מתחילים לעשות חתך של המבנה הזה באוטוקאד. עכשיו, הרעיון של חתך באוטוקאד הוא זהה לחלוטין לרעיון של חתך בסרטוט ידני, בסדר? הרעיון של החתך הוא, דבר ראשון, אנחנו מעבירים קו חתך. איפה אנחנו נרצה להעביר את החתך שלנו? בואו נחליט שאני רוצה להעביר אותו דרך החלונות האלו.
יודעים מה? בואו נתחיל מחתך יותר פשוט, שהוא לא דרך החלונות, הוא פשוט עובר דרך הקירות. בסדר? זאת אומרת, חתך שעובר בתוך המבנה בצורה כזאת, אוקיי? ומביט לכיוון הזה. בסדר? לאן שהחץ מצביע. אתם רואים לאן החץ מצביע? חבר'ה, כולם רואים אותי? אוקיי, אז תענו. בבקשה, תהיו עם רמקולים דלוקים בשביל שאני אוכל לשמוע אתכם. יפה. יש לי חתך שמסתכל לכיוון הזה. איך אנחנו ניגשים לחתך כשאנחנו מסרטטים ידנית? מה אנחנו עושים בשביל למצוא את איפה הקירות נמצאים? מי יכול להזכיר לי? אנחנו מדביקים את ה... מורידים קווים, נכון? בדיוק, משליחים קווים. ולכן, בדיוק באותה צורה, זה מה שאני אעשה בסרטוט שלי. בואו נבחר איזושהי שכבה, שהיא שכבה שתשמש אותנו לקווי עזר. אני אבחר שכבה חדשה, אצור אותה, וארשום קו עזר, וניתן לאיזשהו צבע שיאפיין את אותה שכבה, ויכול להיות שאפשר להשתמש בה מגנטה. בסדר? יפה. עכשיו, גם זה כדאי להכניס אותו לשכבה אחרת, שהיא יכולה להיות שכבה, למשל, אולי של דים אפשר להכניס את זה. בסדר? יפה. עכשיו, ברגע שיש לי קווי עזר, בואו נעמוד על אותה שכבה, אני בעצם מייצר קווי עזר. לוקח קו, ומוריד אותו מנקודת החיתוך של החתך עם אותו קיר, כלפי מטה. אוקיי? אחרי שהורדתי את הקו הזה, אני לא חייב לסרטט אותו מחדש, אני יכול פשוט להעתיק אותו באמצעות קופי, זוכרים פקודת קופי? ואני לוקח אותו ובעצם מדביק אותו בכל נקודה שבה קו החתך שלי בעצם נחתך עם המבנה. אוקיי? בשלב הראשון אני לא מתייחס לרייטים. מה שמעניין אותי זה רק המבנה עצמו. עכשיו, אתם מסכימים איתי ששני הקווים האלו כבר בעצם יכולים להוות קירות בחתך, נכון? סימן שאלה. יפה. נכון. עכשיו, מה נשאר לי לעשות? נשאר לי לעשות את הרצפה, נכון? אז בואו נעשה רצפה. רצפה, אין לי דרך בתוכנית לדעת איפה הרצפה נמצאת, ולכן אני מחליט באופן אקראי שהרצפה שלי, למשל, תהיה פה. בואו נעלה את זה קצת יותר למעלה. אוקיי, אתם רואים, הרצפה שלי תהיה פה. ומה העובי של הבטון של הרצפה יהיה? 20 סנטימטר. אוקיי, בדרך כלל אנחנו עושים את זה 20 סנטימטר. עובי בטון רצפה, עשיתי אופסט, שכפלתי אותו כלפי מעלה, 25. מה יש לי מעל הבטון בחתך רגיל, בחתך של מבנה רגיל? מה יש מעל הבטון? אמור להיות עוד איזשהו קו, נכון? חבר'ה, יפה מאוד, נכון. בדרך כלל יש לנו עוד 15 סנטימטר, שזה הקו של הרצפה עצמה, נכון? יפה. אז עכשיו יש לנו רצפה, יש לנו קירות, ומה חסר לנו? מה חסר לנו בחלק העליון? התקרה, נכון. בשביל... מה? אוקיי, אז קירות הפנימיים אין לנו, כי אנחנו לא חותכים דרך קירות פנימיים, נכון? הקירות הפנימיים שיהיו לנו... נכון מאוד, הם יהיו קווי מבט, הם יהיו קווי מבט. אבל הם יבואו כבר בשלב הבא. בשלב הראשון אנחנו יוצרים את המסגרת שבה החתך שלי עובר. בסדר? שזה בעצם הקירות, הרצפה והתקרה. נכון? לא, עוד 4 דקות לפי הפלאפון שלי. לסשן של ה... של הזה. אוקיי, אז לזום. אז בואו נעצור שנייה פה וניכנס שוב, בסדר? אני עוצר, אני עושה סטופ ש... טוב, בסדר. אז ברגע שזה ייגמר, תיכנסו, ואז אנחנו נשלים את השיעור.
חבר'ה, תקרא, אני יכול, בואו נאמר, בשביל לעשות את התקרה, אני צריך לדעת מה גובה התקרה, נכון? מה גובה של תקרה סטנדרטית בדרך כלל? מי יכול להגיד לי? גובה חלל סטנדרטי. לא, 2.50 זה מינימום, אבל בדרך כלל אנחנו נותנים 2.70, 2.80, בסדר? אז אם זה קו הריצוף שלי, אני פשוט יעשה לו אופסט של 270. בסדר? אופסט כלפי מעלה. זה הקו התחתון של התקרה. מה יהיה גובה הבטון של התקרה? אפשר 20, אפשר 25, בואו נעשה כרגע גם 20. בסדר? ולמעשה יש לנו כבר כמעט את כל המעטפת של המבנה. עכשיו אתם זוכרים את אלה שהם היו קווי עזר? נכון, אז אפשר למעשה למחוק אותם, אבל אם נמחק אותם עכשיו, אז בעצם אנחנו נאבד אותם. אז אנחנו לפני שאנחנו מוחקים אותם, אנחנו יכולים או למחוק אותם. אופס. טוב, אז דיברנו בעצם על זה שזה קווי עזר, ואם אנחנו נמחק אותם, אז אנחנו נאבד אותם. אנחנו יכולים במקום למחוק אותם, פשוט להפוך אותם לחברים שלנו. מה זה אומר לחברים שלנו? פשוט להפוך אותם לשכבה שהיא שכבת הקירות, נכון? זה לא כמו בסרטוט ידני שבשביל להגיע לתוכנית יפה אנחנו צריכים למחוק את קווי העזר. אנחנו יכולים פשוט לשנות את הקווים שלנו כמו שאנחנו רוצים. עכשיו, בשביל לשנות אותם אנחנו צריכים בעצם להכניס אותם לשכבות הנכונות שלנו, וגם לעבד את המפגשים בצורה נכונה. אז בואו נראה. זה קיר מעטפת, נכון? באיזה שכבה הוא מופיע בתוכנית? וול. אז גם בחתך אני אשים אותו בשכבת וול, אוקיי? אני עושה match, אתם זוכרים את הפקודה match? M-A, enter, דוגם את השכבה, ובעצם יכול להעביר את זה בצורה קלה לשכבה הנכונה. בסדר? מי שלא רוצה להשתמש באמת, שיכול פשוט לבחור את הקווים, הולכים לתפריט של השכבות, ומעבירים אותם לשכבה הרלוונטית. עכשיו תשימו לב, פה אמרנו שיש לנו שני קווים שהם קווי הבטון, שאותם אני באמת אעביר לאותה שכבה של וול, כי מבחינתי הם גם יהיו קווים עבים, אבל זה, קו הריצוף, הוא צריך להיות בשכבה אחרת, שכבה קצת יותר דקה. בסדר? אז אותו אפשר לשים בשכבה שנקראת שכבת מבט נגיד. בסדר? עכשיו, המפגש הזה למעשה, הוא מפגש שהוא לא כל כך נכון. כי אם באמת כל המבנה שלי עשוי מקירות בטון, אז הרצפה שהיא רצפת בטון, והקירות שהן קירות בטון צריכים להתחבר. זאת אומרת שאני צריך לחתוך את הנקודה הזאת באופן כזה, אוקיי? ואז הפכתי את זה בעצם להיות מחובר. אוקיי? אני משתמש בטרים, פקודת טרים, וחותך בעצם את הנקודות הממשק האלה, וככה בעצם יצרתי מפגש יותר נכון. עכשיו למטה, אתם זוכרים שאמרנו שאנחנו לא יודעים מה עומק היסודות שלנו, כן? הדברים האלה שהשארתי זה בעצם היסודות של המבנה, שהם בדרך כלל המשכיים מתחת לקירות. אנחנו בדרך כלל ממשיכים, משאירים את זה בגובה של 50 סנטימטר. אז אני עושה פה איזשהו קו עזר של 50, ומושך אותו לפה, ואז עם טרים אני חותך את השאריות, אוקיי? ומוחק ישר את קו העזר שלי. את הדבר הזה אני סוגר עם מין סימבול כזה. אתם זוכרים את הסימבול הזה שעשינו בידני? אתם זוכרים אותו או לא? כן, מי אמר כן? אוקיי, ומי לא זוכר? מי לא זוכר? או, תודה. מי זה היה? שיר. יופי. אז למה את מתביישת לשאול כשאני שואל? אנחנו, יש פה משני הצדדים, בעצם איזשהו המשך של הקיר כלפי מטה, שההמשך הזה בעצם מבטא
את היסודות של המבנה. עכשיו, היסודות, אנחנו לא יודעים מה יהיה האורך שלהם. זה בדרך כלל נתון שאנחנו מקבלים מהמהנדס. ולכן אנחנו מייצרים איזשהו סימבול כזה, מין סימון כזה, שאומר לי שיש פה איזשהו המשכיות לדבר הזה, אבל אנחנו כרגע לא יודעים מהי. בסדר? אוקיי. יופי. עכשיו... זה לא קריטי, זה לא משנה. זה יכול להיות בצבע של קו, של אפילו קו מבט. כן. זה לא כל כך משנה באיזה צבע זה. תלוי בסוף בהדפסה, איך זה, מה זה מוגדר. אבל זה לא, בשלב הזה זה לא משנה. זהו, במה נשאר לנו לטפל? נשאר לנו לטפל בחלק העליון, בעצם במעקה של הגג, נכון? אז במעקה הזה... אנחנו גם ניתן משהו כמו 50 סנטימטר. אני עושה פה קו עזר של 50, ומותח אותו רק בשביל לעשות את הטרים, עושה טרים. אוקיי? ואני יכול גם כאן להתבסס על הקו עזר הזה בעצם בשביל לסגור את החלקים העליונים. אז אני אעשה טרים, אבחר את הקווים האלו, והופ, הופ, הופ. את הקווים האלו אני גם אעביר לאיזה שכבה? לאיזה שכבה? רגע, כמה זה מעקה גג? שכבת וול. בדרך כלל, בתור התחלה אפשר לתת חצי מטר. בסדר? בשביל חתך בסיסי. עכשיו תשימו לב שיש לנו פה קו אחורי. נכון? למעקה הגג. למה? כי יש לי מעקה גג היקפי, ואני בעצם אראה את המעקה גג שנמצא... בקצה של הגג מאחורה. אז את הקו הזה אני אשים בקו מבט חלש. בואו נשתמש בקווי מבט חלשים, שזה נגיד יהיה קו מבט אחד. קו מבט זה הכוונה קו אחורי, קו שהוא לא במישור החתך. איזה עוד קווי מבט אני אראה פה? קירות פנימיים. קירות פנימיים, נכון, רגע. כן. כן. העובי של התקרה עשינו אותו 20 סנטימטר. ואז עוד 50 סנטימטר? כן. כן. אבל זה לא הכרחי, זאת אומרת, אנחנו יכולים לקבוע כמה זה יהיה לפי כל מיני שיקולים, אבל כבסיס אפשר להתפק ב-50. עכשיו תסתכלו, אני רוצה להבין בחתך איפה הקו הזה ואיפה הקו הזה, בשביל לסרטט את הקירות האלה. אז מה אני אעשה? גם כאן אני אשליך קווים, אוקיי? השלחתי את הקו הזה, והשלחתי את הקו הזה, נכון? והשלחתי את הקו הזה, ואלו צריכים להיות קווים שהם קווי מבט, נכון? אז אני חותך את האזורים המיותרים, אוקיי? זה בתוך המבנה, ובאיזה שכבה נשים את זה? את השכבה של קווי מבט, לא וול, ממש לא וול. וול זה קווים שהם... קירות שהם בחתך, בסדר? כל מה שלא נמצא בחתך, אלא אני רואה אותו מעבר לחתך שלי, הוא יהיה בקווי מבט. בסדר? אז למעשה, במבט מה שאני אראה זה את הקווים האלו, ומה עוד? אני יכול לראות במבט את הרהיטים, נכון? אני יכול לשים פה עכשיו שולחן, שהוא שולחן בחתך, כן? לא כזה שולחן, כי אם אני אעשה שולחן כזה זה לא נכון בחתך. ואני יכול לסרטט פה שולחן בגובה של שולחן, נגיד שזה 70 סנטימטר, נכון? או שאני יכול פשוט להוריד בלוק של שולחן שהוא מתאים לשולחן בחתך. בסדר? אתם רואים, אני השלחתי קווים בשביל לדעת איפה השולחן מתחיל ואיפה השולחן מפסיק. ועכשיו אני יכול לעבור על זה. לא, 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 זה לא חייב להיות מדויק, אפשר לעשות משהו קצת שונה, כן? אפשר קצת לשחק עם זה.
אוקיי, עשיתי פה איזשהו שולחן קטן, פשוט ממש סכמטית, כן? והשולחן הזה, אני גם שם אותו בשכבה של מבט. זאת אומרת שבהדפסה הוא יצא יותר חלש מהשכבה של הקירות מסביב. עכשיו תסתכלו, שכבה של קירות, כדאי לי תמיד לשים בה האצ'ים בפנים. תסתכלו, אני בוחר האץ', עשיתי H, Enter, בוחר סוליד, בואו נלך, נבחר איזושהי שכבה שהיא שכבת האץ', נכון? השכבה של שיר הגדירה כשכבת האץ', ונצבע אותו. אוקיי. עשיתי קליק. יופי, מצוין. וצבעתי בעצם את כל הקירות שהם הקירות שבעצם נמצאים בגבול החתך שלי, הבנתם? עכשיו את שכבת האץ' תמיד אני ממליץ לשים שכבה שהיא לא בצבע סגול, לא באיזשהו צבע מסוים, אלא שכבה שהיא בגווני אפור. בסדר? אני כרגע משנה את הגוון של השכבה הזאת לגווני אפור. ואם אנחנו כרגע נצבע גם את כל הקירות בתוכנית באותו גוון, אז באמת אנחנו נקבל חתך הרבה יותר, בעצם גרפיקה יותר מעניינת. זהו חבר'ה, זה היה הבסיס של איך אנחנו מסרטטים חתך. כמובן שזה עוד לא הכל, אתם זוכרים שבחתכים יש לנו כל מיני סימבולים, כן? זה איזושהי דוגמה לחתך שאני כרגע עובד עליו, בפרויקט של בית אחר. אבל אנחנו כמובן צריכים להשתמש בכאלה סימונים של גובה. אתם זוכרים את הסימונים האלו? אתם זוכרים או לא זוכרים? יופי, אז פה אני בעצם צריך לעשות כזה סימון של 0-0, נכון? כי זאת הרצפה. ופה אני צריך לסמן את הגובה שמעל הרצפה. אם עשינו 2.70, אז אני אעביר לכם קובץ שיש בו את כל הסימבולים האלה. אבל כרגע אתם לא צריכים לעשות את זה, או שאתם יכולים לסרטט עם פשוט עם קווים. כן, אז השיעורי בית שלכם זה בעצם כל אחד לוקח את המבנה שהוא תכנן, מסרטט חתך שעובר פחות או יותר באזור הזה, כמו שאני עשיתי לכם, והתפקיד שלכם זה בעצם להשתמש גם בבלוקים שמתאימים בשביל לתאר את הסיטואציה שבחתך. זאת אומרת, אם יש פה שולחן, תוסיפו פה שולחן בחתך. אם יש פה ספות או קורסאות, תוסיפו פה סימבולים שמשתמשים בקורסאות בחתך. בסדר? בדיוק איפה שהם עושים קורסאות בתוכנית, באותם מאגרים. תרשמו בגוגל, בלוקס, אוטוקאד בלוקס, אתם תראו שבחלק חלק מהסרטוטים אתם תראו שפות בחתך, ובחלק כאלה שהן בתוכניות. בסדר? יש שאלות, חבר'ה? טוב, אז אם אין שאלות, אז אנחנו